מה שאני רוצה לעשות בהרצאה הזו זה לתת קצת מבט ארכיאולוגי על האזור הגיאוגרפי. אני אסביר את זה קצת בהמשך. קדימה. זהו, אוקיי. הסיפור של בית מיכה, לא צריך לקרוא את שני הפרקים בספים פרק י"ז י"ח, אני מניח שכולם מכירים. מיכה שאימא שלו לקחה את הכסף שהוא גנב והקימה ממנו פסל והקים איזה בית לעבודה זרה. מה שאני רוצה שנתמקד הפעם זה לא בכל הסיפור, והסיפור אחר כך עם האיש הלוי שמגיע ובני דן, זאת אומרת יש שלושה גלים של ביקורים בבית מיכה. מה שאני רוצה שנתמקד בו זה איפה זה קרה. אנחנו ממשיכים בהר אפרים, אתם רואים שמופיע כמה וכמה פעמים, איש מהר אפרים הגיע עד הר אפרים עד בית מיכה, וכשיש את הסיפור של בני דן שמגיעים, אז הם יוצאים מאזור יהודה, או הגבול בין נחלות דן ויהודה, צורעה ואשתאול, ועולים להר אפרים, וגם הם עוברים בבית מיכה. זאת אומרת, יש לנו איזשהו מקום שנמצא בהר אפרים, הר אפרים כידוע זה מקום מאוד גדול, אבל כן נמצא על איזושהי דרך ראשית, בגלל שכולם עוברים בו, כאילו נשארים שם ללון. זה עדיין לא נותן לנו מקום מדויק איפה זה קרה, והאמת שכשאנחנו קוראים את הטקסט המקראי אנחנו נשארים כמו בדרך כלל בסימן שאלה, אפשר לדעת כל מקום שמוזכר איפה הוא נמצא בדיוק, אנחנו יכולים רק להעלות השערות. מי שכן התייחס למקום מדויק יותר, או לפחות כך בתקופתם, חשבו שהמקום הזה נמצא, זה במקורות חז"ל, ויש לנו שני מקורות, אחד בגמרא בסנהדרין ואחד בפסיקתא רבתי, שאני לא אקרא את כל הקטעים, אתם יכולים אבל לראות את זה מולכם. פה נציין שמגרר גרר לשילה 3 מילים. זאת אומרת, המסורת באותה תקופה שהמקום של בית מיכה היה במקום שנקרא גרר או גרר, ומגרר לשילה 3 מילים, ומוזכר פה פעמיים, גם בהתחלה וגם בסוף, ההבנה של מה שמופיע בטקסט, שלא סתם מסרו שם ללון, אלא איתו הייתה מצויה לעוברי דרכים, כן? זאת אומרת, יש איזשהו מקום שמעין אכסניה, והדברים ידועים. פסיקתא רבתי מציין שכסלו של מיכו היה עומד במערבו, ובית המקדש היה עומד בשילה. זו שאלה גדולה אם מערבו, הכוונה למערבה משילה, כמו שחלק מהפרשנים של הפסיקתא מציעים, או שמערבו אולי זה שם, וכך גם הציעו אחרים. בכל מקרה, אנחנו מבינים שלפחות בתקופת חז"ל, את המקום של בית מיכה זיהו באזור של שילה על הדרך הראשית, ותכף נראה את המפה, נראה שבאמת הדרך הראשית נמצאת מערבה לשילה, כמו שידוע ומפורסם. אם נסכם בקצרה, היכן נמצא בית מיכה, אז הוא נמצא בהר אפרים, על הדרך הראשית, מקום יישוב שמתואר שם אתר פולחן מתקופת הברזל, שוב זה הכל לפי המסורת במקרא, ככל המקרה מקום ללינת עוברי דרכים, ואם אנחנו מוסיפים גם את המסורת של מקורות חז"ל, לפחות בתקופתם, ככה הם הבינו שהוא נמצא 3 מילים מערבית, אולי מערבית בשילה, ושם האתר בתקופת המאוחרות גרר או גר. זה טוב ויפה, אני לא מתכוון בהרצאה הזאת לנסות לזהות במדויק איפה בית מיכה, אני לא חושב שאפשר לעשות את זה, וזו יומרה גדולה. מה שאני כן רוצה לעשות זה איזשהו משחק גיאוגרפי קטן. אתם רואים, קודם כל ציינתי את הדרך המרכזית, כן? כביש 60 החדש, מה שסומן בכתום, זה כמובן כביש נסלל בשנים האחרונות. הדרך המרכזית
שהובילה מירושלים, תל, שכם, היא מסומנת בשחור. ואם אנחנו לוקחים את השלושה מילים האלה משילה, אז יש לנו איזשהו תפרוס כזו, אתם רואים של פחות או יותר בין 3 ל5 קילומטר מערבית לשילה. ולא רק אני הלכתי בדרך הזו, כבר שמואל קליין, בספרו ארץ יהודה, כבר בשנות ה-30, זיהה, אתם רואים את הנקודה הצהובה, זיהה את המקום הזה שנקרא חורבת גרבה עם המקום גרב, שנמצא ממש 5 קילומטר משילה. כך נראה המקום היום, יש שם עיר או יישוב גדול, נמצאים בתקופה הרומית, בתקופה הביזנטית, הם רואים את הקולובריום, את הבתים, מערות קבורה, והוא זיהה את זה עם המקום גרב. שוב, המקום גרב מוזכר בתקופות של תקופה הרומית או בתקופה הביזנטית, ולא מוזכר במקרא. עוד משהו נחמד שיש שם בתוך האתר הזה, זה מערת קבורה, עם מה שאתם רואים, תראו את זה יותר בקרוב, זה ממש סרקופגים, שכבר ישראל פינקלשטיין נציין אותם בסקר שהוא ערך, ואנחנו נחזור לאתר הזה. אפילו שאתם רואים את האורך, זה אחד הבחורים הגבוהים שמטיילים איתנו, גם הוא מצליח להיכנס. לאור הזיהוי הזה, כבר לפני 30 שנה, בבית שדה עופרה, כלכלה, שם חוברת על לבונה, ואחד מהפרקים בחוברת מזהה או מציע לזהות את המקום של בית מיכה, מקום הפונדק הדרכים שמלין את כולם, בפונדק דרכים שנמצא עד היום, מתחת למעלה לבונה, לא הוכן לבונה. כך זה נראה היום. שוב, זה לא מתבסס על איזשהו מחקר ארכיאולוגי שנעשה, אנחנו לא מכירים דברים יותר מדי קדומים, אבל באותו מאמר הוא קישר בין המקומות, הנה יש לנו חן דרכים שמוכר בימי הביניים, עד ממש המאה ה-20, וקישר את זה לבית מיכה. אחרים, למה אין את העיגול הבא? אוקיי. ממש לאחרונה, דביר רביב ונתנאל אלינסון בספר של המדריך למטייל בשומרון, ציינו מקום שנקרא חורבת אל-עוף, שתכף נראה אותו. וחורבת אל-עוף יושב ממש על הדרך העתיקה. למה קדמנו פה חורבת גרבה? ויקטור גרן, החוקר הצרפתי במאה ה-19, שהוא סייר במקום, הוא לא קרא למקום חורבת אל-עוף, אלא לקבר השייח, הוא קרא שייח אבו אל-עוף, אבל למקום הוא קורא חורבת ג'רבה, ואולי השם גרב ישתמר במקום, תכף אנחנו גם נחזור לאתר הזה. מה שעכשיו אנחנו הולכים לעשות, שוב, זה לא לנסות לזהות, זה ככה עברנו בסקירה קצרה על ההצעות הבודדות שהוצאו. המטרה שלנו זה לנסות לראות אם אכן הזיהוי של חז"ל הוא נכון וגרב או בית מיכה נמצא באזור גרב מערבית לשילה, מהם האפשרויות שיש לנו, מה בכלל היה שם בתקופות הקדומות בתקופת הברזל. אני לא נכנס כרגע לכרונולוגיה המדויקת, אלא רק למבט כללי על תקופת הברזל באזור, ויש לנו כמה הפתעות מעניינות. אז הנקודה הראשונה כבר ראינו, חורבת גרבה, מדובר באתר של 8 דונם. האתר הזה נזכר על ידי ישראל פינקלשטיין לפני ורואים אותם בשטח, זה בית בד ברזלי, אפשר לראות על פני השטח חרסים מתקופת הברזל, אם זה קנקנים, סירי בישול וקערות, ועוד דברים כמובן מתקופות אחרות שכרגע זה לא רלוונטי אליהם. האתר הבא שנמצא בתוך הטווח הזה נמצא ממש על אותו רכס, האתר נקרא חורבת אל-בורג', כך זה נראה. חורבת אל-בורג' זה חורבה קטנה, 2 דונמים,
שנזכרה כבר 3 פעמים. הראשון שסקר שם זה קריאה קלה, במסגרת סקר החירום, שנת תשכ"ח. הוא מציין שרידי מבנים, מעיירות קבורה, גם ישראל פינקלשטיין והצוות שלו בשנות ה-80 המוקדמות, ביקרו באתר ומציינים את אותו מבנה בורץ' עם הכימרון שאתם רואים, ועוד שרידי מבנים, גם הוא מציין מעיירות קבורה. הסקר שאנחנו ערכנו במסגרת הסקר החדש, ביקרנו שם כמה וכמה פעמים. אתם רואים, יש פה כל מיני קירות, מערות קבורה, גם למעלה, גם למטה, חציבות וכל מיני מתקנים, ואין לנו ממצא ממש שאפשר לאפיין אותו לתקופת הברזל. מה שיש לנו מבחינה קרמית זה, אתם רואים, שחר נסים מתקופת הברזל, יחסית לתקופה הרומית ולתקופות אחרות, ממלוכית, זה ממש זניח, אבל ככל הנראה מדובר באתר קטן. יש יסוד סביר להניח שהיה שם איזושהי פעילות, איזושהי התיישבות בתקופת הברזל. הנה החרסים שאספנו בסקר, נעבור הלאה. האתר הבא, הזכרנו אותו קודם, חירבת אל-עוף. אז מה יש באמת בחירבת אל-עוף? או חירבת ג'ראבה, לפי ויקטור גרן. את התמונה הזאת כבר ראינו, גם חירבת אל-עוף, נזכרה על ידי ישראל פינקלשטיין, שיש שם את הקבר שייח שאתם רואים, ועוד מבנים נוספים, בורות, נערות קבורה, כיתות, בית בד. בסקר שלנו לא הוספנו יותר מדי על מבחינת מה שרואים על פני השטח. הנה התמונות של אותם מבנים, בקבר שייח, בכיתות, מקפת הערה שראינו. דבר נחמד שראינו שבדרך כלל משייכים אותו לתקופת הברזל, זה הדבר הזה, ועוד אחד, ולא את התמונה, אבל יש 2, זה בתי בד, מי שלא מכיר, בתי בד מתקופת הברזל, אופייניים, עם מתקן קטן לסחיטה, ועם תעלה שמנקזת את השמן בתוך הגומחה העגולה. הנה קצת חרסים מהאתר, קצת בקיא בקרמיקה, רואה שיש פה קרמיקה מכל המינים ומכל הסוגים, ובאמת התקופה הזאת, גם כאן היא לא התקופה העיקרית, אבל עדיין אפשר לדבר על איזושהי התיישבות או איזושהי פעילות ביישוב הקטן הזה, גם בתקופת הברזל. נמשיך מהר הלאה. האתר הבא נמצא ממש ליד מעלה לבונה, אנחנו קוראים לו כף לבונה, תראו למה. ישראל פינקלשטיין ביקר באתר, מדובר באתר של 10 דונם, ומזכיר שם טרסות בור מים לא יותר. הנה מעלה לבונה, והנה בעיגול, רואים טיפה קטנה שיושבת ממש על עוקף צמוד ליישוב מעלה לבונה. אנחנו בסקר מצאנו שם בורות מים, ולא יותר מזה, האזור ממש עבר פיתוח, גם של ארץ, גם בנו שם כביש, גם יש שם כל מיני סוגים של חקלאות, והאתר לא השתמר יותר מדי, אבל להפתעתנו, מה שגילינו, זה ממש בכניסה ליישוב מעלה לבונה, זה הדבר הזה, מערת קבורה. לצערי, הסרטוט המוסלח שלה לא נמצא לפי עכשיו, אבל אתם יכולים לראות מבפנים את הדרגשים, כן? בניגוד למערות קבורה, שונה ממערות קבורה לקופים שאנחנו רואים בכל האתרים האחרים, זו מערה עם דרגשים ועם בור לליקוט עצמות בפינה, ככה זה נראה בתוכנית על הנייר, אתם רואים דרגשים ובור ליקוט, וזה מערות שבדרך כלל מאפיינות את תקופת הברזל. שוב, לא חפרנו שם, לא עשינו שם קרמיקה, אבל רק לפי הסגנון אנחנו יכולים להבין שזה מתאים לתקופה. הנה קצת חרסים מהתקופה, תקופת הברזל, והנה סיכום, אתם רואים גם ברזל 1, גם ברזל 2, בתקופות השיא של האתר הרוס הזה. והנה יש לנו עוד אתר אחד בתקופת הברזל, וממש קרוב למעלה לבונה. אולי תעזור לי? אוקיי, בסדר. האתר הבא ממש קרוב, ממש מתחת לאתר שדיברנו הרגע, צפון למעלה לבונה, אתר שנקרא חירבת אל-כת, בועזיסו, גם דביר אביב ואחרים מציעים לזהות את זה עם כפר לקיטיה שמוזכר
במקורות בקשר למרד בר כוכבא, ויש שם באמת שרידים גדולים מתקופות מאוחרות, גם בתקופה הרומית, גם בתקופה הביזנטית. הנה יש פה שבר של גלוסקמה, שיצא מתוך מערת קבורה שנשדדה, ועוד כל מיני בורות ודברים אחרים. מדובר באתר גדול, אתר של לפחות 11 דונמים, כנראה גם יותר. גם האתר הזה נזכר כבר בסקר החירום על ידי חרט עליי, שציין רק קירות, בורות ומערות. גם בסקר של ישראל פינקלשטיין, קצת קירות וטרסות לא יותר. אנחנו סקרנו את האתר בצורה מקיפה. מי שהיה בכנס באריאל לפני כמה חודשים, שמעי דביר מתאר את הממצאים מתקופת בית שני, ולכן אני לא אעריך פה. הנה עוד בורות ודברים אחרים. מה שמעניין זה שני דברים. מה שאתם רואים פה זה יש שני מאגרי מים, שניים מתוך 3 מאגרי מים גדולים. השמאלי, שתכף תראו את התוכנית שלו, רגע, לאט לאט, מזכיר לנו קצת את מאגרי המים, אולי קטן יותר, מאגרי המים החשמונאיים שאנחנו מכירים במיני מקומות. אולי זה עם העמוד באמצע, אפשר לקחת אותו גם קצת מוקדם יותר, אולי אפילו בתקופת הברזל. שוב, הכל בסימן שאלה, כי אנחנו מדברים על סקר ולא חקירה. הדבר המעניין הזה, זוהי מערכת תת-קרקעית, שאם תראו את התוכנית שלה והחתך, אתם רואים שיש לה כמה וכמה שלבים. השלב האחרון שלה היא שימשה למסתור בימי מרד בר כוכבא, מצאנו שם קנקנים בתקופת בין המדידות. אבל השלב הראשון שלה, ורואים את זה פה בחתך בצורה יפה, שדביר מציב שם, זה פתח של בור פעמון, ללא טיח, מה שאנחנו מכונים בורות גבעון, ששימש כאחסון, כיקב כנראה בתקופת הברזל. דבר נוסף שנמצא שם זה מערת קבורה. שוב, יש לנו פה דרגשים, משתמש קצת פחות טוב, אבל דרגשים ובור איסוף עצמות. זה אחד מתוך 19 מערות קבורה שנמצאו באתר. שאר מערות, רובם ככולם מתקופת בית שני, אבל זה לוקח אותנו קצת אחורה. ואם נסכם את האתר הזה, אז אתם רואים, למרות שרוב החרסים פה הם בתקופה הרומית והביזנטית, יש לנו ייצוג לא קטן גם בתקופת הברזל. האתר הבא, אנחנו נעים צפונה ומגיעים לאתר שנקרא חורבת צור, נמצא ממש בתוך עמק לבונה, על כיפה קטנה שצופה ומשקיפה על העמק, ממש בצמוד לדרך. הנה מהאתר רואים עמק לבונה ואת הכפר לובן שמשמר לנו את השם המקראי לבונה. הנה תוכנית של האתר. ישראל פינקלשטיין, כשהוא ביקר באתר, דיבר על כמה טרסות ללא ארכיטקטורה, אבל כשביקרנו באתר הצלחנו לזהות 2 מכלולים גדולים של קירות ומבנים ועוד כמה בורות ודברים אחרים. אז הנה קצת תמונות של הקירות והבורות, ומה שמעניין שבתחתית האתר מצאנו מערת קבורה, לצערנו היא הייתה מלאה בסחף, כך שלא יכולנו לסרטט אותה ולעמוד על התוכנית שלה, אבל ממש היא קצת נשדדה על ידי שודדים, וראינו שם כמה וכמה כלים, סירי בישול, קנקנים, גדרות, שכולם מתקופת הברזל 2. הנה יש פה איזשהו מיצג של כמה מכלי החרס שמצאנו, ואם נלך שוב לטבלה, אתם רואים באתר הזה גם תקופת ברזל 1, חזק מאוד, וגם ברזל 2, וכמעט אין לנו תקופות, בעצם אין לנו תקופות אחרות מאוחרות יותר. גם תקופת הברונזה התיכונה נמצאת פה, וזה בעצם הופך את האתר לאתר הוותיק ביותר, האתר הקדום ביותר שנמצא לנו באזור. האתר הבא, אנחנו קצת מרחיקים צפונה, נמצא בקצה היישוב עלי של היום, חורבת השולמן. לצערנו גם האתר הזה עבר הרס ונבנו עליו בתים, כך שלא נותר יותר מדי. ישראל פינקלשטיין, מדובר באתר קטן של 2.5 דונם. ישראל פינקלשטיין גם הוא לא מצא שם יותר מדי, כותב על טרסות ועל איזשהו קיר שיושב על מבנים קדומים. את המבנים הקדומים לא הצלחנו לראות, את הקיר כן. חרסים זה ממש מבייש, אבל רק 2 חרסים הצלחנו למצוא
באתר הזה, שתבינו, הסתובבנו שם כמה שעות, זה אומר כמה האתר הזה ממש נמחק לצערנו, גם בסגר של פינקלשטיין הקודם, גם לא הצליחו יותר מדי לעשות, ככה שהנמצא ממש ספור ובודד, אבל גם כאן אתם רואים חוץ מחרס אחד מהתקופה הרומית, כל החרסים מתקופת הברזל. האתר הבא ממש צמוד מתחת לחובת השונה, בעצם זה לא אתר, זה מעיין, עין נסאוויה, אחד המעיינות השופעים שנבנו לו מדבר ומערכת יפה מאוד בתקופות מאוחרות יותר, תקופה הרומית והביזנטית. סביב המעיין הזה יש כל מיני שרידים, ישראל פינקלשטיין תיאר שם כמה תפזורת חרסים שהוא מצא מעל המעיין, וכשאנחנו עשינו שם את הסקר מצאנו כמה וכמה מערות קבורה ומבנים, בית בת כדור, מתקני תעשייה, ואחד ממערות הקבורה זה מה שראיתם פה שוב, נחזור אחורה, כן, זה שוב התוכנית הזאת של מערה עם טבעות שמאפיינת את תקופת הברזל. והנה קצת מגוון חרסים, אתם רואים גם פה זה מתקופות שונות ולאו דווקא מתקופת הברזל, אפשר לראות את זה גם פה בטבלה, גם ההלניסטי והרומי והביזנטי, לא פחות מאשר תקופת הברזל, אבל בהחלט מעיין כזה שופע, ודאי שהייתה פעילות כלשהי בתקופת הברזל סביב אותו מעיין. עוד אתר אחד ממש מצפון, צמוד למעיין, אתר מאוד מעניין, אין לו שם, אנחנו קוראים לו מנגובה 586 לפי הגובה שלו מעל הים. מי שמצא את האתר הזה זה ישראל פינקלשטיין, סקר לפני 30 שנה, אבל הוא רושם רק על ריכוזי חרסים במטעי זיתים, ותו לא, כשכל החרסים, כמעט כל החרסים שהוא מציין, נראה את זה, הם מתקופת הברזל. כשאנחנו סקרנו את המקום והיינו שם קצת יותר זמן, במשך יום שלם, אז גילינו שיש קצת יותר מריכוזי חרסים, ומצאנו כמה מבנים, בורות גבעון ומחצבות, גיטות, ואפשר לראות את החרסים ששוב מי שמזהה אז רובם נוטים תקופת הברזל. ומה שמעניין שבעקבות איזשהו מידע שקיבלנו ירדנו למדרון בצד המזרחי של האתר ומצאנו שם שתי מערות קבורה. אם תשימו לב, רואים שממש המערה הזאת היא ממש נחפרה ביסודיות על ידי שודדים לא הרבה זמן לפני שהגענו לשם, אז לצערנו את הממצאים החשובים כנראה הם לקחו, אבל עדיין הרבה מאוד חרסים, גם עצמות, אבל הרבה מאוד כלי חרס עם מגוון מאוד מאוד גדול. הנה כך נראית המערה, בשונה מכל המערות שראינו עד עכשיו שדיברנו על הצטבעות שמאפיינות את תקופת הברזל, יש לנו איזשהו מתאר אי רגולרי, אבל הממצא, דווקא שם הממצא שמצאנו, שאפשר לראות אותו פה, שכולו מתקופת הברזל 2, לא יודע אם אתם רואים כל כך מרחוק, אבל הנה יש פה גם תקריב לקובעות עם עיטורי צבע, שנמצאו שם בהחלט אוצר גדול ויפה, ואם אנחנו הולכים לטבלת החרסים, אז שימו לב, תקופת ברזל 2 שולטת פה בצורה מאוד מאוד בולטת, וגם האתר הזה נכלל באתרים שהיו באזור. ממש לסיום, אם אנחנו סופרים, יש לנו פה 9 אתרים שבעצם 8 מהם סקרנו, וכולם ב3 עד 5 קילומטר ממערב ומצפון מערב לשילה. אפשר להוסיף להם גם את לובן השרקיה וסינג'יל שלא ביקרנו בהם וגם לא סקרנו, אבל גם בסקרים קודמים שנעשו נמצאו בהם נמצאים מתקופת הברזל, וככה זה משלים לנו תמונה מאוד יפה של יישוב מאוד מאוד צפוף, בצמוד לדרך שעולה מבית אל שכם, ממש בתחום הזה של שילה. האם בית מיכה נמצא באחד מהאתרים הללו? לא נראה לי שאי פעם נדע. תודה רבה.